הפרשה שלנו מתחילה, ויהיו חיי שרה 100 שנה ו20 שנה ו7 שנים, שני חיי שרה. הכפילות זועקת כאן. השאלה ניצבת לפני כל אחד. לשם מה, עוד פעם, שנה, שנה, שנים, שני. וכאילו מספיק לכתוב 127 שנה? לשם מה אותה מילה חוזרת 4 פעמים בפסוק אחד. עמד על כך רש"י, לכך נכתב שנה בכל כלל וכלל, ואומר לך שכל אחד נדרש לעצמו. בת 100 כבת 20 לחטא. מה בת 20 לא חטאה, שהרי אין בה עונשין, אף בת 100 בלא חטא, ובת 20 כבת 7 ליופי. המקור בראשית רבה. כן, רש"י עומד ואומר שהמילה שנה באה לעשות משוואה. א' שווה לב' שווה לג'. כתוב בגמרא שבדין של מטה דנים איש מגיל י"ג ואישה מבת י"ב, חייב בעונשין. אבל בדין של מעלה רק מגיל 20 דנים את האדם. וזה הפירוש. כמו שעד גיל 20 לא היה לחטא, ככה גם עד גיל 100. וכמו ביופי גם, בת 20 כבת 7 לנוי. ועוד נתייחס לזה בהמשך בעזרת השם. נמשיך המדרש ככה. דבר אחר, יודע השם ימי תמימים. זו שרה שהייתה תמימה במעשיה. אמר רבי יוחנן כעדה עגלתה תמימה, ונחלתם לעולם תהיה, שנאמר ויהיו חיי שרה. מה צריך לומר שני חיי שרה באחרונה? לומר לך שחביב חייהם של צדיקים לפני המקום בעולם הזה ולעולם הבא. בקטע הראשון רש"י ביאר את 3 הפעמים שכתוב שנה, 7, 20, 100. אבל בסוף יש עוד סיכום, שני חיי שרה. אומר רש"י, שני כולם שווים לטובה. וגם זה צריך ביור. מה פירוש כולם שווים לטובה? המדרש מוסיף עוד כמה הערות כאן, שזה איזושהי תמימות. שני חיי שרה, חביב חייהם של צדיקים לפני המקום בעולם הזה ולעולם הבא. בספר שפת אמת, כאן בתחילת הפרשה כותב ככה. רש"י, שני חיי שרה כולם שווים לטובה. יש לומר, כדרך אדם הפשוט על ידי שנזקן ונתווסף בודע מיישב אורחותיו. ותמצא כי כל מה שנזקן יותר מניח מידות ומעשים רעים שהיה עושה. וכן אינו נקרא ימי חייו, רק רגע האחרונה שהיא בשלמות הראוי אם זוכה לכך. בואו קודם נבין. מה זה נקרא אדם חי? תשאלו רופא, הוא ייתן לכם אמות מידה. פעילות הלב, פעילות המוח. אבל אמות המידה האלה טובות גם לבהמה. ככה אנחנו נקבע אם הבהמה מתה, אם הסוס מת, אם הקוף מת, אם הכלב מת. אלה סימנים אם המכונה עובדת. אבל לא כבר ידוע לכולנו, כמו שאמר רבינו חיים ויטל, שגוף הענה בנו אדם. אלא בגד שהנשמה תלבש לצורך פעילות בעולם הזה. זה כל הגוף הזה. אז יש לנו באמצעות מכשירים היום, פעם בימי קדם באמצעות תחושות, אם האדם עוד נושם, אם המוח עוד עובד.
אז אם הבגד הזה עוד עובד, אם המכונה הזאת עובד, אבל זה האדם? לא. לכן אמרו חז"ל בהבנתם, רשעים בחייהם נקראים מתים. הוא חי, מבוש חי, הגוף חי. האם זה נקרא שהנשמה שלו חיה? המלבים מתייחס לפסוק בפרשת לך לך. ואברהם בן 5 שנים ו70 שנה בצאתו מחרן. אומר שם המלבים, הגם שהיה זקן ויושב בחרן הזאת ימים רבים, שמע לדבר השם. והנה השנים שאין אדם משיג בהם שלמותו, אינם שנות חיים, כי לכאורה בהם חיי אדם רק חיים בהמיים, ולא יחשבו במספר שנותיו. ואברהם עברו עליו שנים רבות עד שהכיר האמונה האמיתית, ועד עתה לא היו במניין שנותיו. רק בצאתו מחרן השלים שלמות נפשו בהדרי קודש ברחם שחר. עד שאז נחשב לו כי חיה עד עתה 75 שנה. דיבר הדבר. כשאדם חי את חיי הבהמה, אוכל ושותה ויושן ומוליד, זה לא חיים של אדם. זה חי. זה לא צלם אלוקים. עברו על אברהם הרבה שנים, בתוך חיפושים, בתוך חוסר ידע, וכמו שהרמב"ם אומר, הוא המשיך לחיות עם הגויים באותה צורה. מבחינה חיצונית, הם הולכים לעבודה זרה, גם הוא הולך איתם. אולי הם צודקים, עד שהתברר לו בגיל 40. האם אותם שנים נחשבו לשנות חיים? ודאי לא. אבל אחרי שאברהם גילה את האמת, אברהם התחיל לתקן רטרואקטיבית, התחיל לתקן את העבר. כל עבודת התשובה היא לתקן את העבר. ותיקן את העבר עד שהחיה אותו מחדש. שהרי תשובה מהעבר הופכת זדונות לזכויות. הוא עכשיו בצאתו מחרן בן 75. פירושו כל שנותיו. כן, נחזור לכאן. אומר השפת אמת. אדם תמיד מתקן. איש רגיל. אינו דומה אדם מבוגר לילד קטן, לנער. הוא מבין שהוא עושה טעויות, שטויות, משפר את מעשיו, את מידותיו, לאט לאט. יפה. אז הוא מת יום אחד. הוא מת באדם טוב, נחמד, מועיל. אז כמה זמן הוא חי? רק את הזמן האחרון. אבל כל מה שהיה לפני כן, הוא לא תיקן. עכשיו הוא בסדר. 100%. ומה היה מעבר? מה מעיד הפסוק? בשרה צדקת כל ימיה בטוב בלי קלקול. אף כי ודאי נתעלתה בימי הזקנה, אבל לא על ידי דחיות מעשים הקודמים בימי הנעורים. רק שנתעלתה כפי מה שנבראת, שכל ימיו של אדם קצובים לתקן בכל יום דבר מיוחד. ולהתעלות מדרגה אחר מדרגה. אבל לא היה לה פגם וקלקול לחזור ולהתנהג בכשרות. וזה שכתוב כולם שווים לטובה. לא כמו שדיבר המלבים על אברהם, זה מה שתורה חידשה אצל שרה. שרה ישר מנעוריה הייתה שלמה. ישר מנעוריה. כל יום ויום היה יום שלם. כל שנה ושנה הייתה שנה שלמה. שני כולם שווים לטובה. פירוש. ברור שההבנה והדעת, עבודת השם, בהכון המידות,
בכל יום היה יותר מהקודם, בכל שנה יותר מהקודם. אבל הפירוש הוא, מה שהיה צפוי שיהיה בגיל 5 היה בגיל 5, בגיל 20 בגיל 20, ונחדד את הדבר. נאמר לבית ספר יש תוכנית לימודים. מורה מסודר, היה צריך לכתוב בסוף כל שיעור מה הוא לימד היום. ויבוא המפקח ורואה האם קצב ההתקדמות תואם את מה שצריך להיות. מה נקרא תלמיד מצטיין? לא מה שהוא יודע, מה שלימדו שנה הבאה. זה עילוי, גאון, קפוץ כיתה. תלמיד מצטיין זה שיודע היום מה שצריך לדעת היום. כיתה ג', כיתה ג', כיתה ח', כיתה ח', מה שצריך היום. הוא יודע את זה טוב, 100% הוא תלמיד מצטיין. יש תלמיד שהוא לא כל כך מצטיין, במשך השנה לא כל כך לומד, אבל בסוף השנה הוא מתאמץ שלוקח שיעורים פרטיים, בקיצור הוא גומר את השנה עם ציונים טובים. הוא בסוף השנה תיקד, אבל במשך השנה הוא לא היה מצטיין, כי באותו זמן את מה שצריך לדעת לא ידע. מה אומר הפסוק? כולם שווים לטובה. ששרה בכל יום מחייה, שני חייה שרה. בכל יום מימי חייה הייתה בדרגה שצריכה להיות אז. כשכל יום הוא כמובן טוב מקודמו. כל שנה גבוהה מקודמתה, אבל בקצב. בלי זיופים, בלי פיגורים, בלי קפיצות. קצב. עבודת השם האמיתית היא בקצב מסודר. בלי פיגורים, בלי דילוגים. כמו כל הבריאה כולה. וזה מה שמבואר כאן בספרים. בשעה שאדם נולד כבר קצוב מתי הוא ימות, רבותיי. יודע השם ימי תמימים. בשעה שהוא נולד יש שעון ביולוגי. מופעל שעון ביולוגי. מתי הוא ימות. ואז כמו באותה תוכנית של משרד החינוך, או של מקום עבודה, או של כל יחידת ייצור, מה בכל יום הוא צריך לעשות. אם אדם נולד לכך וכך שנים, פירושו לכך וכך ימים מדויק. למה? למה זה לכך וכך ימים וזה לכך וכך? זה ל-20 וזה ל-80 שנה, ונדברים שנה זה משהו עגול, אף אחד, מספר ימים ושעות. למה? וכי מקרה אצלו יתברך? ודאי שלא. הפירוש, הוא צריך לתקן כך וכך עניינים בנשמתו. כך וכך עניינים בנשמתו. לכן הוא קיבל כך וכך ימי עבודה. כיוון שהוא צריך להפיק תפוקה. כך וכך ימי תפוקה, בדיוק. אצל שרה מעידה כתוב שהתפוקה הייתה מלאה. כל יום תפוקה מלאה. לא עם דילוגים ולא עם עיכובים. יודע השם ימי תמימים. את הימים שלהם. אצל אברהם אבינו כתוב בא בימים. ביארו בספרים מה זה בא בימים. כתוב אברהם זקן בא בימים. שאברהם בא עם כל הימים שלו. כמו שביאר המלבים, הוא תיקן אותם למפרע. זאת עוד דרך שגילה לנו בורא יתברך. היא דרך התשובה. דרך התשובה היא לא בגדרי הטבע. ולכן אין סוד התשובה ידוע לאיש, לא לנביאים ולא לחכמים, אלא רק לבורא יתברך. וזאת למה? כלל גדול בתורת הטבע. חץ הזמן הוא לא הפיך. הרבה תהליכים הם הפיכים גם. חץ הזמן זורם רק קדימה, הוא לא הפיך. ולכן המציאות שאפשר לתקן למפרע רטרואקטיבית היא נוגדת את כל חוקי הטבע. זה הפירוש תשובה היא מעל הטבע. ואברהם בא בימים,
כשהוא יצא בגיל 75 לארץ הקודש, זה לאחר שהוא כבר הגיע עם ה-75 שנה שלו מלאות ושלמות, תמימות. הוא ממשיך כאן בשפת אמת, בשם הסבא שלו, חידושי הרים. פירוש בא בימים שהביא עמו כל ההערות שהיה לו בכל יום, דבר מיוחד שנברא עליו. וכשמת הביא עמו כל הימים. בכל יום יש לבן אדם הערה מיוחדת מבורא עולם. באור פניך נתת לנו תורת אמת. שמברכים את העם, יאר השם פניו אליך, פירושו בכל יום מחדש. זה אור, זה גילוי אלוקי. ובהמשך הוא מוסיף ומעמיק. ובאמת צריך האדם לזכור תמיד כל התעוררות והערות שהיה לו בכל החיים. וזה בכלל פן תשכח את אשר ראו עיניך. כי כל מה שהבין האדם ונתפעל על ידו צריך להיות בזיכרון והתחדשות תמיד. אך ודאי, השכחה באה על ידי שמניח מיד הערה ונתבע בטבע גשמיות, השם יושענו. וזה שאמר באברהם אבינו עליו השלום, זקן בא בימים, שכל ההערות שהיו לו בכל יום ויום נתאספו כולם אצלו. פירוש, האדם צריך לזכור את הגילוי האלוקי שיש לו. כל אחד מאיתנו חווה חוויות. ראה את האור האלוקי, מי יותר ומי פחות. הרגיש את התחושה האמונתית, הפנימית והיוקדת, מי יותר ומי פחות. אבל זה נשכח. היצר המשכיח, הטבע המשכיח, כמו שהצבע דוהה מן השמש, כמו שהעץ נובל, גם הדברים הרוחניים נובלים. נעלמים, נשכחים. גדולתם של אנשים שעובדים את השם, חדשים לבקרים רבה אמונותיך. הם זוכרים ומאחסנים את כל ההערות שהיו להם. זה הפירוש. הדרגה של אברהם שבא עם כל ההערות, מה שהיה לו בימי חייו. כמו שהתקדמות של האדם, שהוא שומר את כל הכסף, הרוויח היום, לפני שנה, לפני 20 שנה, ככה הוא עשיר. אם באדם יאבד את הכסף שלו, ישכח איפה הוא שם אותו, יפזר אותו, יבזבז אותו, יישאר עני כל חיים. כמו שאדם מתקדם בידע, במדע, הוא זוכר את כל מה שהוא למד, כיתה א', כיתה ב', תואר ראשון, תואר שני, הוא מתקדם. מי ישכח, הוא יישאר תמיד בור. ככה גם ברוחניות. אדם צריך לצבור עוצמה. העוצמה היא אם יש לך את העבר. אם אתה שומר את זה. לכן אמרו בפרקי אבות, השוכח דבר אחד מתלמודו מעלה עליו הכתוב כאילו מתחייב בנפשו. שנאמר רק ישמר ושמור לך פן תשכח את הדברים אשר ראו עיניך. זה משהו מחדש. זה לא רק המילים, הטקסטים, זה גם ההערות הרוחניות הפנימיות. שני שרה, כולם שווים לטובה. יודע השם ימי תמימים. מה פירוש ימי תמימים? מה פירושה של אותה תמימות? רבי ירוחם זכרונו לברכה, בספר דעת תורה, מסביר את המדרש. שרה הייתה תמימה במעשיה. מה זה תמימות מעשים? שאתה עושה דבר שהוא יהיה שלם, לא בערך. מצווה שתהיה בשלמות, לימוד שיהיה בשלמות, דרך אחרת שיהיה בשלמות.
כל מה שאתה עושה שיהיה כמו שצריך להיות. כמו שבן אדם יחסר לו חלק קטן מהגוף, הוא כבר בעל מום. כמו ששולחן חסר לו רק 0.5 סנטימטר ברגל אחת, הוא מתנדנד, אתה לא יכול לכתוב עליו. תשים מרק הוא יישפך. למה? כי הוא לא תמים, הוא לא שלם. אפילו בהמה שהיא לא שלמה עם מום פסולה לקורבן, אין לה את השלמות. יודע השם אם מת תמימים במדרש רבה, זו שרה שהייתה תמימה במעשיה. כל מעשה שעשתה היה שלם. והוא ממשיך. בשביל מה התורה מספרת את כל הפרטים ופרטי הפרטים במעשה הכנסת האורחים של אברהם אבינו? הלא בתורה מכל מילה לומדים תילי תילים של הלכות. והנה התורה באה ומספרת. וימהר אברהם האוהלה, ויאמר מעריש לו שים, ולבקר רץ אברהם, ויקח חמאה וחלב, ובין הבקר רשע, ויטבו עומד עליהם, ואמרו אליו. כל הפרטים ופרטי הפרטים. ואברהם הולך עמם לשלחם, הוא גם עושה מצוות ליווי. אומר רבי ירוחם זיכרונו לברכה, התורה באה להראות שאברהם לא סתם, נו כך תתכבדו, יש אוכל לשולחן. הוא עשה את המצווה בתמימות, בשלמות, מההתחלה עד הסוף. מעשה בגדול הדור. רבי משה פיינשטיין זכר צדיק לברכה. שבא אליו פעם אדם אחרי התפילה ואמר לו, אולי אני אקח את הרב טרמפ, אני נוסע בכיוון לבית. אמר לו, בסדר. הגיע עד הבית לפינה, אמר לו, הנה, אני ממשיך בדרך כאן, אולי כבוד הרב ירד, זה כבר הבית של הרב כאן, הבית השלישי. אמר לו, לא, אתה תיקח אותי עד הבית. אני צריך לעשות סיבוב, תעשה סיבוב. זה סיבוב שלם, איתו ליד הבית, בסדר? בסדר. לא, בוא אני אסביר לך. אתה לקחת אותי כי רצית לקיים מצווה, נכון? אבל אם אתה מקיים מצווה, אז לפחות שלך מצווה שלמה. אתה הצעת לי שתיקח אותי כי אתה רוצה לקיים מצווה. למה שהמצווה תהיה צולעת? כשאתה קונה דבר, אתה מוכן שיהיה פגום? אתה מחזיר אותו לחנות. אפשר להחזיר לחנות תוך כך וכך ימים חפץ פגום. אתה לא מסכים שתהיה בו שריטה? אתה תבוא לעולם הבא, יש לך את המצווה, היא לא שלמה. כדאי לך? אז כבר לא תוכל לתקן אותה. כל דבר באדם רוצה מדויק. אם תבוא לחנות ורק כפתור אחד בחולצה, אתה מוכן לקחת? לא, בינינו תעזוב את זה. קצת כתם על הצווארון, נו, לא, תעזוב, מה זה חשוב? אתה לא מוכן. אבל את המצוות אנחנו מוכנים להוציא. זאת חסר לה חלק זה, זאת חסר לה חלק זה, זאת חסר לה ככה זה. זה בערך, תראה, אבל אני למדתי, אבל אני התפללתי, אבל עשיתי, אבל... שלמות. שלמות של המצווה. זה מה שהתורה מעידה על שרה. זה מה שהמדרש פירש. זו שרה שהייתה תמימה במעשיה. תמימות במעשה זה דקדוק בכל פרט. אתה עושה מעשה טוב, אבל שהוא יהיה גם טוב. כלומר גמור ומושלם. וכך גם בפרשה שלנו. התורה מתארת מה עשתה רבקה. איזה אריכות, איזה אריכות. ותאמר שתי אדוני, ותמהר, ותשקהו, ותאמר גם לגמליך אשב.
מה זה בא ללמד? רבקה עשתה מעשה חסד, אבל עד הסוף. איך זה עד הסוף? עד הגמל האחרון. זה עבודה עצומה. זה יום עבודה שלם. מה זה עד הסוף? ותמהר. מלמד אומר מסילת ישרים שכל מעשיהם של צדיקים בזריזות. מצווה בלי זריזות היא מצווה. תראו, יש בן אדם חולה, נכה, זקן, ראיתי איך הוא הולך, מסכן. ככה סוחף את הרגליים, כל כמה דקות נעמד, מתנשם, והולך הלאה. והוא שמח שלפחות הוא הולך והוא לא על כיסא גלגלים. אבל מה אתה מסתכל? אתה מרחם עליו. אתה הולך מהר. אתה הולך מהר, הוא לאט. המצווה שהיא נעשית ככה, היא לא שלמה. התורה באה ומלמדת שאותה רבקה, במה היא זכתה להיכנס לכנסת ישראל? להיות אבי עם אמא, להיכנס בתוך האבות והאימהות. שלמות המעשה. זה מה שרבי ירוחם אומר. אם היא הייתה ממעטת קצת, הייתה לה מצווה גדולה. זה רק גמל אחד פחות. איזה מצוות. אבל היה חסר בשלמות שלה. ונחלתם לעולם תהיה. היה חסר לה בשלמות לנצח נצחים. אתם שומעים? היה חסר לה בשלמות לנצח נצחים. והבחינה הזאת של התמימות של מעשה האבות היא באה מהאמת. תיתן אמת ליעקב. מה אומר אליעזר? אם ישכם עושים חסד ואמת עם אדוני. מידת החסד לא מחייבת תמימות. מידת האמת מחייבת תמימות. אם אתם רוצים לעשות עם אדוני חסד ואמת, זה משהו אחר. וזו ההנהגה של הבורא עולם. זה היה והלכת בדרכיו, מסביר רבי ירוחם. הוא אמת וחותמו אמת. הצור תמים פועלו, שלימוס. תראו את כל הטבע. הלא שמיים מספרים כבוד אל ומעשה ידיו מגיד הרקיע, יום ליום מביע עומר, שלמות. אם יחסר דבר אחד בטבע מהשלמות, הבריאה תקרוס. שלמות. הצדיקים לומדים מההנהגה של הבורא עולם ביחס לשלמות. תמימים. התמימות. כולנו משתדלים ומתאמצים לעשות מצוות. כולנו משתדלים לדקדק. אבל היום בפרשה שלנו מתחדש שיש עוד עניין של תמימות. לכן מבואר בספרים, בספירת העומר כתוב 7 שבועות תמימות תהיינה. לפני שמגיעים להר סיני, לפני קבלת תורה, צריך תמימות. תמימות תהיינה. הרבי מקלוזנבורג זיכרונו לברכה, באחת השיחות שלו, בסעודה שלישית, ראווה דרעבין, סעודות שהיו מתמשכות שעות, תוך הלילה. דייק בדברי רש"י, בת 100 כבת 20 לחטא, בת 20 כבת 7 ליופי. אז המפרשים עמדו על זה, לפי כל המבואר פסוקי שיר השירים, יפייה של אישה יותר בגדלותה ולא בת 7. מי יותר יפה, ילדה בת 7 או נערה בת 20? כולם יודעים שבת 20? אז מה הפירוש כאן? כאן כתוב שהייתה בת 20 יפה כמו בת 7. יפייה של אישה מגיע לשיא בגיל 20, לא בגיל 7. זה הפשט. אמר הרבי זיכרונו לברכה, הפשט ככה. כמו שקטנה בת 7 אין לה תאווה והשגה בענייני יופי,
ככה הייתה שרה אמנו בת כף, שידעה נאמנה שקר אחרי נבל היופי. בת 20 אישה עוסקת בהתייפות, בהתגדרות, חצי ראש שלה בכל הדברים האלה, ברדיפה אחרי ההבל והיופי. אצל שרה אמנו, זה מה שבאו חז"ל, זה מה שבא הפסוק ללמד. בדיוק כמו בגיל 7. ילדה בת 7, הראש שלה לא בהתייפות, בהתנאות, בהכל. ככה גם הייתה שרה גדלותה. ואותו זמן, אז מה אם הגוף הגיע לאיזו צורה מסוימת? זה כלום, זה הבגד. היא הייתה בדיוק תואם אברהם. כמו אברהם, איש אלוקים. שרה עוד גדולה ממנו ברוח הקודש. וזה הפירוש. בת 100 כבת כף לחטא, איך היא זכתה להיות בת 100 בלי חטאים? לא עולה על הדעת. בת 100 ואין לה שום חטא. התשובה, מרוב קדושתה, אשר בת כף הייתה כבת 7 ליופי, שבכלל היא לא חדרה לכל הגשמיות, לכל ענייני עולם הזה. היא חיה במציאות אחרת לגמרי. ובאישה זה יותר רבותא מה שבאיש. כי התאווה מצויה באישה יותר מה שבאיש. יותר משהאיש רוצה להינשא, אישה רוצה להינשא. והנה זה נאמר אצל שרה אמנו. וככה הוא מסביר פשט חדש בפסוק, תשמעו, וזה מתרץ קושייה מאוד גדולה. שהגיעו למצרים, מה כתוב? אומר אברהם לשרה, הננה ידעתי כי אישה יפת מראת. כבר דברי רש"י ידועים לכם. בוודאי סודות רבים טמונים בדברי האדם הגדול בענקים, אברהם, הננה ידעתי, אבל בפשטות נראה שהיא הייתה מופשטת לגמרי מחיזו דיילמה, היא לא ידעה כלל שהיא יפה. בהיותה כמלאכי מעלה, בלי שום תאווה כלל, לא עלתה על דעתה מושג כזה שזרים ישימו בעיניהם. כי לכאורה יש שאלה גדולה מאוד. למה היא לא אמרה לאברהם, תשמע, אני אישה מאוד יפה. כתוב בגמרא, אתם למדתם בבא בתרא, דף נ"ח, כל העולם כקוף בפני חווה. לא שהיא הייתה הכי יפה של העולם. פי 100, פי 1000. אין יופי כמו שלה. הייתה צריכה להגיד לו, תשמע, צריכים לעשות משהו. יכול איזה אחד מצרי לחטוף אותי. למה היא לא אמרה? למה רק אברהם אומר, הנה ידעתי כי יפת תוארת? אמר הרבה, היא בכלל לא ידעה, בכלל לא שמה לב אף פעם. היא לא החזיק קרעים, ולא התייפתה, ולא כלום. וגם לא עלה בדעתה שמישהו אחד יכול לחשוק אישה של מישהו אחר. היא לא נמצאת בכלל בתחום הזה. בת כף כבת 7 ליופי. היא בשלימות הדעת. בשלימות הדעת, מה זה משנה הגוף הזה? מה זה הגוף הזה? ככה נראה, ככה, מה? בשלימות הדעת, מה זה שנה האוכל? אנשים באים במסעדה, באיזה מקום, $100 מנה, ומסתכלים, ושעות עובדים, ובשר שוכב ככה, ואוכל ככה, ואחרי זה אני רואה איך הם יושבים ואוכלים במזלג, הוא חותך חתיכה מהבשר, ועל זה הוא שם קצת מהירקות, ומצד השני קצת מהחרדל, ואחרי זה לוקח לו רבע שעה לעשות את הקוסמטיקה של מה שעל המזלג, אז הוא מכניס אותו לפה, ומתחיל להכין את המשלוח הבא. מה? מה זה משנה? זה ככה וככה וככה וככה. זה שטויות. עוד דקה זה בקיבה, מה זה משנה איך זה נראה דקה למזלג? לא, זה יהיה לו טעים, הפה.
לא נתפס בשכל. בתחף כבת שבע ליופי, זה לא נתפס לה בשכל דברים כאלה. מה זה משנה? כלום. הבל לבולים. פעם גמרא רבי יהושע בן פרחיה, פעם היה לכם התלמידים, והתאכסנו באיזה מלון. הם זכו לשירות מעולה. שירות מעולה. כשבאו ללכת, אמר להם, כמה נאה אכסנאית זו, בעלת המלון, כמה נאה. אמר לו תלמיד אחד, אבל עיניה טרוטות, העיניים שלה לא כל כך. אמר לו, ריקה, בכך אתה חושדני? שהוא אמר כמה נאה פונדקאית זו, התכוון איזה שירות, איזה הכנסת אורחים, משהו. והוא הבין כמה נאה שהגוף שלה נאה. אמר לו, לא, אבל העיניים לא אחי. גירש אותו, תלק אותו, תלך מישיבה. ריקה, בכך אתה חושדני? ככה צודק. התנא הסתכל עליה בכלל. למדתם בגמרא. תלמיד חכם שהולך לראות שידוך, הוא צריך שיבוא איתו עם הארץ, כי תלמיד חכם בכלל לא יודע אחר כך, כן הייתה איך נראית, בכלל לא בראש שלו. בראש שלו. מהארץ, תראו ברץ. כי בדחף, מופשטת. וסיים רש"י, שני חיי שרה כולם שווים לטובה. אל תאמר שנאמר למעלה הם שני עניינים שונים. שמה שכתוב בת 100 כבת 20 לחטא זה דבר אחד. בת 20 כבת 7 ליופי זה דבר שני. לא! אחד תלוי בשני. דלפי שהייתה בת כ' כבת 7 ליופי, לפיכך הייתה בת 100 כבת כ' לחטא. וחס לעלות על הדעת שבה כתוב לספר על יופייה. מה באה התורה להגיד? שהיא הייתה בה כל כך יפה. זה הרי מה שנחשב טובה אצל הרשעים, רע הוא אצל צדיקים. רע. סופר בגמרא על אחד מהמוראים, שהייתה לו בת כל כך יפהפייה שכולם הסתכלו עליה. אמר לה, את גורמת תקלה לרבים, תשובי לפרך, ומתה מיד. שאלת הרבים. דמי שמתנהג בקדושה אינו יכול לבוא לידי שום עבירה, כי שורש כל החטאים פגם במידת יסוד. הפגם במידת יסוד זה משם השורש של כל החטאים. וכששרה אימנו חיה בעולם של קדושה, שום חטא אחר כבר גם לא בא. והסמיך המדרש הכתוב יודע שהם יהיו תמימים. כשם שהם תמימים בקדושתם, כך שנותיהם תמימים בלי חיסרון. איזה זמן? בדרכו של הרבי זיכרונו לברכה, היה סוג מסוים של צדיקים שככה היה דרכם בקודש. החל מהרבי רבי אלימלך מליז'נסק, זה ידוע מפורסם אצל כל התלמידים שלו. הרבי אלימלך, בדרשות שלו, הוא היה אומר על עצמו כל החטאים של העולם. בבחיות, בזעקות, שאני חוטא בזה, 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 על עצמו. הוא לא אמר תוכחה לקהל אף פעם. אף פעם. הוא אמר על עצמו וכל אחד הבין את מה שהוא צריך עליו. במקום להגיד לאחרים אתם ככה, הוא אמר על עצמו, אני ככה, ומי שהיה צריך היה מתעורר בתשובה מהדברים האלה. וככה גם כאן, אני זכיתי לשמוע אותו. הוא היה מתחיל לדבר על עצמו דברים מחרידים. הוא היה מתחיל לתת לעצמו סתירות כאלה שכל הבית מדרש צלצל. אני חוטא ופושע ובעוונותינו הרבים יראה ורעד יבואו בנו שאנו מתבוננים בעצמנו. נער הייתי גם זקנתי, אין לי אף יום אחד שלם מכל ימי חיי, איני מוציא בעצמי אף שעה אחת שהקדשתי אותה בשלמות לשם יתברך. לריק הגעתי
לתוהו והבל כוחי כליתי, ביטול תורה וכל מעשיי ללא הועיל. ככה דברים של הצדיק זיכרונו לברכה. שכבר בגיל 16 ידע כל התורה כולה בעל פה עם התוספות והכל. ולמרות שעבר את השואה האיומה, נכנס לחור, והוא היה אומר בליל שבת, במקום איזה דברי חסידות שאומרים אדמו"רים, בליל שבת היה בתיש בלילה, נותן דרשה על חושן משפט. בערך 4 שעות, ככה היה חושך, ועל פי הכל. כל שח, תז, רז בגמרות, ועל פה. הכל היה חושך, לא צברים, לא כלום, כתוב כאן ככה, ציטט, הכל בעל פה. אז זה משפט. מישהו אמר לו שזה לא מתאים לאדמו"ר להגיד ככה דברי תורה. אדמו"ר צריך להגיד חסידות, רשות, אבל אז שילך כל אדמו"רות, זה לא יהיה אדמו"ר. הוא האמין שכל החסידות זה לימוד תורה. והוא צעק פעמים רבות שסילפו את כל החסידות. סילפו את כל החסידות, שחושבים שבאדם יכול להיות חסיד בלי לדעת ש"ס, לא יכול להיות. היום בימינו יכולים להיות חסידים, הוא אומר, וגם אדמו"רים שינים המרצות. זה נגד הבעל שם טוב ונגד החסידות ונגד הכל. תורה, זה יכול לעבוד על תורה. תמימות. יודע השם ימי תמימים. נסכם איפה הדברים. שהתורה באה ומפרטת ומזכירה שנים. והתורה באה ומפרטת ומזכירה ימים. ואברהם זקן בא בימים. שהתורה באה וחוזרת אצל שרה שנה, שנה ועוד שנה. באו חז"ל ושאלו, מה לומדים כאן? התורה זה לא סיפורים. והתורה לא סובלת מילים מיותרות. בכל מילה ומילה של התורה חייבת להיות תורת חיים, ללמד אותנו איך לחיות. היא באה ללמד שהעבודה של הצדיקים היא החיפוש אחרי השלמות. אחרי השלמות במעשה. בכל מעשה חסד שיהיה שלם. בכל תפילה שתהיה שלמה. אז נכון, אלה דרגות מאוד גבוהות. אבל אנחנו צריכים להתרגל לפחות דבר אחד שיהיה שלם. לא הרבה. הרבה זה קשה. ודאי לא בהתחלה. פעם מישהו בא ואמר לרב שך שהוא רוצה לקבל על עצמו לפני יום כיפור, עושים קבלות, לברר ברכת המזון בכוונה. אמר לו, לא, זה מדי הרבה. ברכה אחת תתחיל. שברכה אחת תהיה בשלמות. שברכה אחת תהיה בשלמות. שלמות פירושו עם החיות. שלמות פירושו עם ההתלהבות. שלמות פירושו עם הזריזות. שלמות. שלמות בדבר אחד. שלמות בדבר אחד תביא שלמות בדבר אחר. זה מה שרבקה אמנו עשתה. זה מה שהתפעל. והאיש מחריש, משתאה. ורן כזה, התלהבות כזאת, שלמות כזאת, לימות כזאת, אצל אותה ילדה שם בארם נהריים, באותו בית של הרשע הזה של לבן, יעלום שאין שני לו, שלמות.